שמעתי שאתה גדול במכבי חיפה בכדורגל, אתה נותן גולים די חזקים. זה קורע את הרשת של היריב שלך, זה נכון או לא? שמת כמה גולים או לא? כן. קרעת את הרשת של היריב, שמת גולים ברשת שלה? שמתי גולים. אני מבקש ממך עכשיו. אני כאדם פשוט, מהשורה, מבקש ממך, שים לי גול, תקרא את הרשת של עשרה שלי, שים לי גול בתוך הלב, מה אתה... אני מבקש ממך עכשיו, תן בעיטה לכדור. שים לי גול בתוך הלב, תקרא את הרשת של עשרה שלי, תכניס את הכדור של התורה בתוך הלב שלי. מה אתה... אתה מסכים לי או לא? במקום לשים גול, אבל לא במקום, אני לא דווקא במקום. א', אני אברך אותך, כל בעיטה שאתה נותן בכדורגל, ייכנס לרשת של היריב, יקרא את הרשת שלו. זה דבר ראשון. לא ייכנס, יסיין גול, יקרא את הרשת של היריב שלך. זה דבר ראשון. כנגד זה אני מבקש ממך, שים לי גול, הרשת שלי יהיה סורה, אומר לי, אל תהיה יהודי. אל תהיה יהודי. כדי לבטל את הרשת הזאת, יסיין, שים לי גול, קרא את הרשת של הסורה שלי, שאני כן יהודי. מה אתה אומר על זה? אתה מסכים או לא? אתה מסכים? כן. אתה עושה נאורה יפרח, כולם רואים אותך, אתה אומר שאתה נותן גול ליצר רע. אתה אומר, אני נותן גול, תגיד, אני חוזר לדוראי. אני נותן גול ליצר רע. ליצר רע. שלא יוכל להסיט אף יהודי. יוכל להסיט אף יהודי. ואני עכשיו נותן גול על הרשת. קורע את הרשת של יצר רע. קורע את הרשת של יצר רע. להכניס גול לתוך הרשת. להכניס גול לתוך הרשת. סייעתא דשמיא, כפול סייעתא דשמיא. סייעתא דשמיא. כפול סייעתא דשמיא. כפול סייעתא דשמיא. אני עכשיו מתבייש במה שאמרת עכשיו. רב נאוראי, נאוראי זה כבר נאוראי. ולמה נקרא שמו נאוראי? רבי מאיר זה רבי נאוראי. למה נקרא שמו רבי נאוראי? שהיה מנהיר עיני חכמים בהלכה. הנה רב נאוראי זה. יפרח בימיו צדיק, ורוב שלום עד בלי ירח זה משיח. נאוראי זה רבי מאיר שמנהיר פני חכמים בהלכה. יפרח בימיו צדיק זה משיח בעצמו. יפרח בימיו צדיק. ורוב שלום, עד בלי ירח, זה פסוק, כל תינוק יודע שכתוב בתהילים, יכול לצלוח ולראות את זה. אז רבינו נאורה יפרח את זה, מקבל על עצמו, להנהיר עיני חכמים בהלכה. כל מה שאני אומר עכשיו, הוא שומע מילה במילה, הוא אומר על כל דבר אמן.